בסרטון השני. בסרטון הזה אנחנו נדבר באמת על הזיהוי של הקונפליקטים. קודם כל אנחנו אני אעבור ואני אסביר מה זה הזיהוי של הקונפליקט. אחר כך זאת אומרת, אנחנו מזהים את הקונפליקט, אחר כך נעבור לשאלון שבעצם עוזר לי כמנהל בית ספר או כמנהל מחלקת חינוך לזהות בכלל מה קורה אצלי, האם זה קונפליקט או שזה לא קונפליקט. טוב, אז אנחנו קודם כל שואלים את עצמנו, איך אנחנו מזהים קונפליקט? אני נתתי פה מקרה שגרתי שיכול לקרות בבית ספר, הוא קורה בכל בית ספר. נתתי פה האמת שני מקרים, מקרה אחד זה מנקודת מבט של מנהל, מקרה אחד מנקודת מבט של מועצה. אוקיי, אז נתתי דוגמה לשיחה שהייתה בין מנהל למורה בסוף שנה, בסדר? ובא המנהל אמר למורה שהוא לא מעוניין, למחנך, סליחה, מדובר פה כמחנך, שהוא לא מוכן שהוא ימשיך בחינוך, אלא רק כמורה מקצועי. עכשיו, הסיפור הזה יכול להיגמר בשיחה נחמדה ויפה, המורה כן מרוצה או לא מרוצה, הוא מקבל את זה כמו שהוא מקבל, אפשר לא להיות מרוצים מההחלטה של בוס, הכל בסדר, ויכול להיות אפילו בימים מסוימות שהוא אפילו יגיד, אוקיי, זה באמת גדול עליי, פחות מתאים לי, וזה דווקא מצוין לי, גם אם לא הייתי רוצה את זה מלכתחילה. מתי אנחנו יכולים לחשוש שכן יש קונפליקט? מתי מנהל צריך להגיד, רגע, אני עוצר פה, כי אני לא רוצה שזה יידרדר. עכשיו, זה לא אומר, אני חייבת להדגיש שהמנהל עכשיו ימשיך להעסיק אותו כמחנך אם הוא חושב שהוא לא מתאים, הוא חושב שזה לא נכון. פה גם חשוב להדגיש, אין בעיה חוקית, מנהל לא מחויב למורה להמשיך, למחנך להמשיך בתפקיד שלו, אז זה לא אומר שצריך לשנות את זה, רק צריך לראות, לזהות את הקונפליקט, כדי לעשות את זה בצורה שתטיב עם שני הצדדים, כדי שזה לא יתפתח, כי מנהל מפסיד מזה שזה מתפתח. עכשיו, איך הוא יודע את זה? אם המורה יצא מהשיחה הזאת בצורה שהיא עם פנים חמוצות, בצורה שהוא לא מסוגל לקבל את זה, הוא נסער, הוא לא מתפקד כמו שצריך, הוא מביע את התחושות שלו יותר מדי בצוות, המורה צריך להבין, המנהל צריך להבין שאוקיי, יש פה משהו שאני חייב לפתור אותו לפני שהכל מבעבע לי. ואני אומרת את זה שוב ושוב ושוב, חשוב להדגיש את זה. לא לזלזל במורה אחד שיש לו איזה קושי. מורה אחד יכול להקפיץ את כל המערכת לא מתוך כוונה רעה, ממש לא מתוך כוונה רעה, וחשוב שמנהלים יפנימו את זה, וגם מועצות יפנימו את זה כשהם נפגשים במציאות שהם צריכים לטפל בבית ספר מסוים בגלל מורה מסוים. אף אחד לא עושה את זה מרוע, זה לא שהמורה הזה יבוא ויגיד יאללה אני אפרק את המערכת, גם לי גם לא יהיה. אלא זה באמת רצון לעמוד על הזכויות שלך, שמבחינת המורה הם זכויות שלו כעובד, ומימוש עצמי, וכל מיני דברים שיכולים להעלות אותם בגישור, לפתור אותם בגישור, ולראות איך אני בעצם מוביל לאיזושהי דרך שלא תבעבע לי את בית ספר, שהמורה ירגיש שהוא ממצא את הרצונות שלו, המנהל ירגיש שהוא הצליח להתוות דרך מסוימת מבלי לפגוע בבית ספר, וזה עושים על ידי גישור. זה לא דבר שמנהל ומורה שבסיטואציה מסוימת יוכלו לעשות אותם לבד. המקרה השני שנתתי, וזה חשוב לי, כי האתר הזה והסרטונים האלה נועדו גם לעובדי מועצה. איך קורה דברים שבאמת מתנהלים בבתי ספר. עכשיו אני אביא פה משהו שמועצה החליטה, סיפור שמועצה החליטה דווקא ללכת על ייעוץ ארגוני. אז הנה המקרה שלנו, ההורים התלוננו על תחושה של חוסר יציבות בבית ספר מסוים, ייחודי כיתות, קיצור יום לימודים, מערכת שלא מתפקדת. בקיצור, אותה מועצה החליטה שהגיעו לתלונות לקחת איזה יועץ ארגוני שיעשה כביכול סדר בבית ספר. עכשיו, אני אסביר למה זה לא נכון ולמה זה לא מוביל לשום מקום. כי יועץ ארגוני יכול לתת ייעוץ וסדר לפני שדברים, לצורך העניין, מתגלגלים. לצורך העניין, אם מנהל, בסדר, בבית ספר בהקמה, יכול לתת לו ייעוץ ארגוני איך לנהל את הבית ספר. כשזה כבר על סף פיצוץ, זה כבר אי אפשר. ומה שקורה פה, הייעוץ ארגוני ישב עם ההורים, ושאל אותם מה הנקודה הכי קריטית להם, ואמר נעשה סדר. הם ישבו, חשבו, דנו, אך התוצאה לא הייתה, ואני הסברתי למה התוצאה לא יכולה, כי ייעוץ ארגוני לא יכול להגיע כבר שיש קונפליקט. כשאני נכנסתי לתמונה, הדבר הראשון שעשיתי זה לברר למה מורים לא מחזיקים שם מעמד. הרי מדובר על מורים שעזבו ועל מערכת שמתחלפת ומערכת שמשתנה. בקיצור, כבר אני זיהיתי את המקום של הקונפליקט. עכשיו, אני לא אעבור על כל מה שכתוב פה, כי אתם יכולים לקרוא את זה בעצמכם, אבל זיהיתי שיש קונפליקט. איך זיהיתי שיש קונפליקט? כי מורים עזבו, מורים לא שרדו, מורים לא נשארו. בסופו של דבר היה פה איזה משהו שהמערכת נשארה לא יציבה, לא משמיים זה קרה, אלא כי מורים עזבו. צריך להבין שהאדם לא עוזב את מקום העבודה שלו אם הוא מרגיש מיצוי עצמי, אם הוא מרגיש שלא מעמיסים עליו, אם הוא מרגיש, יהיה מקום עבודה אשר יהיה, הוא לא יעזוב אותו. אז יש לנו פה 3 שלבים, שלב זיהוי הקונפליקט, לזהות
מה הקונפליקט ומי האנשים שנמצאים לי פה, שלב הגישור עצמו, זה אני הסברתי כבר בסרטון הקודם, איך זה קורה, יש שלב שיושבים ביחד, יש שלב פרטני, וכמו שאמרתי, רק מגשר יודע לעשות את זה, זה לא יעזור ייעוץ ארגוני, זה לא יעזור תביאו כוח אדם, תוסיפו מורים, כי כל מורה שאתם תביאו, ופרסומים אדירים להביא מורים, אם יש קושי אמיתי, אז גם מורים נוספים יעזבו. אוקיי, עכשיו, מה הפחד בגישור? הפחד בגישור הוא שתמיד אמרו לי את זה הרבה פעמים, ואם המגשר נוטה לצד מסוים, אז אם אני אגיד לכם את זה בצורה הכי פשוטה, אם המגשר פונה לצד מסוים, אז הוא לא יקבל את הכסף שלו, הוא לא יוכל, כי לא ייווצר מזה גישור, זה לא הגיוני שדבר כזה יקרה. הוא חייב להיות אובייקטיבי, והוא חייב להגיד, עכשיו אני במשימה של אני שומע את הצרכים שלו, שומע את הצרכים שלו, ואיך אני משלב ביניהם. בוא נשווה את זה לפאזל, יש לי את החלק הזה, יש לי את החלק הזה, איך אני מרכיב ביניהם. שיכול להיות שעל פניו הם נראים לא, אני אתן דוגמה ממש תיאורטית, שהם לא מתאימים והם לא מרכיבים, אז אולי אני אגזור את הפאזל בצורה שונה, אולי אני אשנה את התמונה, אולי, אבל אני אעשה משהו שבסופו של דבר לכל חלק בפאזל יהיה את המקום שלו, אני לא אעיף חלק אחד, בסדר? לצורך העניין אם אני משווה את זה לזה. ואז הגעתי שרוצים לבדוק אם אצלכם גם קיים קונפליקט, אוקיי, אז איך אתם מזהים באמת מסיטואציות שקורות לכם הן כמועצה והן כמנהלי בתי ספר, האם אצלי יש את הקונפליקט הזה? ופה עברתי לשאלון, שנקרא שאלות מיפוי נתונים. עכשיו תשימו לב, ככל שאני אראה לכם איך את השאלון הזה, וככל שאני מגיעה לציונים גבוהים יותר, אז אני כאילו בבעיה יותר, כי זה באמת למה עשיתי את הציון הגבוה, כי זה שאלון שמטרתו בסופו של דבר, כביכול התוצאה הטובה שלי שזיהיתי שיש קונפליקט ואני פותר אותה. אז הנה אני אומרת על השאלות, כשאתה נכנס לחדר מורים, איך היית מגדיר את מה שאתה רואה שם? אווירה נעימה, כולם מדברים בנחת על חוויות, מהעבודה במשפחה, סבבה, זה לא מה שזה, שקט עשייתי, כל אחד מתעסק בעניינים שלו, או שזה גם לא דבר שהוא טוב, זה דבר שצריך להחשיד אותי, אנחנו נראה את זה בנקודות, הרגש, אני בכוונה בוחרת באפשרות הזאת, איך מתנהלים אצלכם ישיבות צוות, הצוות נינוח, יש אחד שקובע, ונראה שהם מחפשים את האמיץ, לא מעיזים לדבר, באמת שוב זה האפשרויות שהן הקריטיות יותר שאמורות להדליק אצלי נורות אדומה, ודרך אגב זה גם טוב למועצות כי הם רואים מה מתנהל בבית ספר. האם כבר קיימת שיחה עם המורים, אני פחות מתעסקת בשאלה הזאת, זה לא שאלה שנתתי עליה ניקוד. לעובדי מועצות, כוח אדם מורגש בכל המוסדות, יש המון תלונות מצד הורים, מתפקד מצוין ממש, אנחנו בתהליך רחב של החינוך במועצה שלנו, ואז צריך לחשוב אם הוא באמת נכון. אז בוא ניקח שיש כוח אדם שהוא מוחסר, כי זה בעיה של רוב, חסר, כי זה בעיה של רוב המועצות. מה עלה בשיחה? אם המורה חשף אותי דרך אגב למידע שלא היה ידוע לי, אז זה אומר שאני גם בבעיה. אוקיי, בואו ניקח את זה, המורה התקנה אותי על כוונתה לעזוב, שוב משאיר אותי במצב של חוסר כוח אדם, איך יצאתי מהשיחה, עלה אתגר אמיתי, בסדר? פתאום קלטתי שיש אתגר אמיתי, עומד מולי מורה שהוא על סף פיצוץ לצורך העניין, ראיתי שהמורה יצא מרירה מהשיחה, בסדר? כל אפשרות יש לה את המצב, לא כתבתי סתם את האפשרויות האלה, זה אפשרויות שקורות, זה מה חמור יותר ומה זה יותר, מה פחות חמור, אבל אני לא מתעכבת בלמה, אני בחרתי דווקא את השאלון הזה מסיבות מקצועיות, אבל את הציון אתם יכולים לראות. עכשיו, ברגע שאני עושה שליחה, שימו לב, זה מראה לי מה הנקודות שלי, בין 75 ל-100 מומלץ ליצור קשר לתחילת התהליך, בין שזה אומר שיש קונפליקט בוער בשטח, בין 45 ל-60 ממליצה לקבוע שיחות ייעוץ ראשונית, רק לבדוק מה קורה, שאני גם נותנת את זה, ופחות מ-45, צריך להיות עם היד על הדופק, אבל לכאורה זה הכל בסדר. אז בואו נראה באמת מה הציון שלי, הציון שלי הוא 60. אם הציון שלי הוא 60, זה כמו שאמרתי, זה כבר אני צריך לחשוב שאולי קורה משהו, וכדאי לפגוש את הייעוץ הראשוני, גם אם אני לא הולך לתהליך, רק כדי שמגשר יישב מולכם, ויסביר לכם מה באמת קורה. המנהל או הראש מועצה הביאו לי את הנתונים, את הסיפור, ואני אגיד להם, אוקיי, מה יכול להיות שקורה פה? וזה חשוב כדי שוב לא לצאת לפיצוצים, שמצריכים אחר כך מאוד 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 משאבים גדולים, שלא יוצאים מהם בחוסר מורים, בחוסר תעסוקה, ועוד שילמתי לייעוץ ארגוני, ועוד עשיתי ככה, ועוד עשיתי ככה, אפשר לפתור את זה בצורה פשוטה, קונפליקט, זה גישור. זהו, זה לא משהו אחר, כי אתה כבר נמצא. אז זה היה באמת בהקשר לסרטון הזה, ואנחנו נמשיך עם הנושאים הבאים בסרטון הבא.